אבל מיכאל אישר. אז אני לא אישרתי, הוא כרגע אמר כולם הצלמים אחורה עכשיו. אחורה, אחורה. דיברתי איתו, אמר להוציא אותם, כולם יוצאים. מה זה אמר להוציא אותם? כן, אמרו לצאת, זהו, יוצאים. למה זה אומר שמותר? מי זה? לא יודע מי זה. הממ"ז אמר להוציא אותם. הנפל עולה באש. למה אתה עכשיו גבר! תגיד לי, השוטר ההוא אומר לי לא, זה אומר לי כן. צאו החוצה! הלו! גבר, תעצור את זה! צא החוצה בבקשה עכשיו! החוצה עכשיו. כן, פה פחות שם. שיש תורת מצוין. האם אפשר לזכות את הזירה? בסוף על הקדש. לא הייתה. מי? אבל מיכאל אישר. אז אני לא אישרתי, הוא כרגע אמר כולם הצלמים אחורה עכשיו. אחורה, אחורה. דיברתי איתו, אמר להוציא אותם, כולם יוצאים. מה זה אמר להוציא אותם? כן, אמרו לצאת, זהו, יוצאים. למה זה אומר שמותר? מי זה? לא יודע מי זה. הממ"ז אמר להוציא אותם. הנפל עולה באש. למה אתה עכשיו גבר! תגיד לי, השוטר ההוא אומר לי לא, זה אומר לי כן. צאו החוצה! הלו! גבר, תעצור את זה! צא החוצה בבקשה עכשיו! החוצה עכשיו. כן, פה פחות שם. שיש תורת מצוין. האם אפשר לזכות את הזירה? בסוף על הקדש. לא הייתה. מי? לא